טוב, אז כמובן גם אני הזמנתי את הספרי הזה כדי לבדוק איך הוא עובד. ככה המוצר הגיע לצוות של האתר שלנו. תראו כמה אריזות, שקית, עוד קרטון, עוד פצפצים והספרי. ככה זה שקונים מארצות הברית. עכשיו אני ארסס את אחד מהנעליים, את השנייה אני לא ארסס כדי לראות מה יהיה ההבדל אחרי שעתיים, ובואו נראה איך זה ייראה אחרי שעתיים. אני ארסס רק את נעל שמאל לצורך ההדגמה. אוקיי. עכשיו תראו שיש נעל אחת מרוססת שטיפה עכשיו זוהרת, נעל שנייה נקייה מריסוס. נחכה שעתיים ונחזור אליכם עם התוצאות. אז עברו להם טיפה יותר משעתיים. בואו נבדוק את הנעליים, מה המידות שלהם. כמו שאמרנו, נעל השמאלית היא עם הספרי, נעל הימנית היא בלי הספרי. שימו לב להבדל. נלך טיפה לאור כדי שנראה לכם את ההבדל. זאת נעל שני תיבה, אבל שימו לב, הטיפות לא נספגות. הנעל השנייה, תראו מה קרה לה, סחוטת מים.